מצאתי מלחמה. סליחה? דיון כזה של טל. סליחה? ואנחנו לא מבינים אף אחד. סליחה, אתה טוען את זה. אני מציע לך לרדת להביא את ההבטחות. אל תתעסק. טוב, יאללה. שוטר, תפסיק לדחוף! תפסיקו לדחוף! מה אתה עושה אתה? תרחק בבקשה. עזוב אותי! אנחנו באנו והתיישרנו כדי לתכנן הפגנה מסודרת, כמו שהיינו צריכים לבצע בשש, שבע בערך, ולהביא את הטנק מקרטון ודיק. שהוא הסמל של התנועה שלנו, ישבנו, שתינו קפה, תוך 20 דקות מגיעים איזה 30 שוטרים עם ניידות, מקיפים את הבית, אנחנו יושבים ושותים קפה, אנחנו אפילו לא בחוץ. תקשיב טוב, אם אתה לא מזיז את הרכב, אתה נהיה את המשאית הזאת. אם אתה לא מזיז את המשאית הזאת, תוך שתי דקות אני עוצר אותה. מציע לך לרדת להביא את ההבטחות. אני אומר לנהג, אתה אורח שלי, תרד בבקשה ותכנס אליי הביתה. אל תתעסק, בוא, תכנס אליי הביתה. טוב, יאללה. באותו רגע הוא מכניס לי מרפק בחזה, מעיף אותי, 5 שוטרים קופצים עליו. אני לא רואה בעין אחת שאיבדתי אותה ביום כיפור. אני נפה גם ברגליים. אני אומר להם, אני אלום קרב, תקשיבו, תעזבו אותי. אבל הם חובטים בי לא מעט, יכולה לראות דוגמאות, שימו אותי לתוך זנדרה. אנשים לא מבינים מה זה הזינזנה. הזינזנה הזו זה הייתה אטום כולו עם לוחות פלדה, אטום לאוויר, סוגרים את הדלת, אני מרגיש שאני עומד להיחנק. ואז הם מוצאים עוד 2 אנשים. קובי, שהוא פרופסור, מנהל מלכת ילדים בשיבא, שרק צילם אותו, הוא חנק אותו באופן אישי. ואליעזר, היא לא עשה כלום, רק דיבר איתו. תפסו אותו, לא הכניס אותו גם כן בזיתן. מה אתה מרביץ? אני בזינזנה נעלמתי לגמרי, תוררתי ממשטרת חדר, ואני התפרקתי שם לרסיסים. אני פשוט פחיתי כמו ילד. הוא באמת לי, אבל אתה מורשם בתקיפת שוטר. אני אתקוף קצין משטרה. מה, תשתגע? הבחור הזה. עמית פולה, הוא פועל כמו עבריין, אבל עבריין שהוא בשליחות של הבוס שלו, שהורה לו לפעול בעלים. בקרב על חמוטל ביום כיפור 73, ביום שלישי אחרי המלחמה, נרגע כמעט כל הפלוגה שלי, ואני נפצעתי קשה. אז הוא אומר לי שבגללי, כן? נרגעו 60 מהשוטרים. את מבינה איזה עזות מצח זאת, איזה בושה וכלימה? זה אנשים מורעלים על ידי השולח שלהם, והשולח של השולח שלהם. בלתי נתן.